אנחנו כל הזמן, הצוות שלנו צריך להתמודד מצד אחד עם הנושא שאנחנו לא רוצים שעופות בר יתרגלו אלינו במהלך הטיפול והשיקום, ומצד שני אנחנו כן צריכים לתת להם איזשהו מענה, בהתחלה רפואי ואחר כך שיקומי. הצוות כל הזמן בדיאלוג עם הנוסע ועם הרגשות הזו, ולכן אנחנו גם בנינו מערך שכמה שפחות יוצר אינטנסיביות בטיפול. יש לנו שלושה כלובי כלום שהם נמצאים בשטח שהוא לא נגיש למבקרים. העופות יכולות לתרגל שם תעופה ולתרגל שחרור מזון. הכלובים הם מאוד מאוד אוטונומיים, יש שם זרימה קבועה של מים ואוכלוסייה של מכרסמים שחיה שם. כשאנחנו כן צריכים להגיע לכלובים, אז אנחנו עושים את זה מניחים את המזון מתאים שנמצאים בדפנות. אנחנו מגיעים בצורה מאוד שקטה, לא מדברים בכלובים. את כל הניטור שלנו אנחנו למעשה עושים דרך מצלמות ומרחוק. אז כך שכל המערך שלנו למעשה מאוד בנוי עם מחשבה של כמה שפחות להיות בנוכחות של עופות הבר. מצד שני, יש תהליכים שהם תהליכים באמת יותר רפואיים ואינטנסיביים במסגרת המרפאה. אם אנחנו צריכים לעשות פיזיותרפיות או טיפולים שהם אחרי הטיפול עצמו, אחרי ההחלמה, אם מדובר על שבר או פציעה וכו'. ואנחנו גם שם משתדלים מאוד לשמור על הכללים, לא להתעסק עם חיה יותר מ-10 דקות, להיות מאוד בשקט ולכבד בעיקר את הנוכחות שלהם ואת התחושה של הפחד שהם חשים מאיתנו. איך אנחנו יודעים שחיה מוכנה לשחרור? למעשה, יש לנו את כל היכולת לנטר את החיות בסביבה כמה שיותר קרובה לטבעית שלהן בכלובי כלום. אנחנו עושים את זה במצלמות. אנחנו בודקים שם כמה פרמטרים. אחד, אם החיה החלימה מהפציעה שלה ומבחינה פיזית, היא קשירה לעוף, לתמרן, להמריא, לנחות. אנחנו בודקים שהחיה מסוגלת לשחרר מזון, אם זה דורס אז לטרוף, לדרוס. ואם מדובר על ציפור שיר, לזהות את המזון הנכון עבורה ולאכול אותו. אחרי שאנחנו רואים שהן עפות כמו שצריך, אוכלות כמו שצריך, מגיעות למשקל הרצוי, משקל רצוי יכול מאוד להשתנות בתקופות שונות של השנה, נדידה או לא בנדידה, כאשר הן עומדות בכל הקריטריונים האלה, אנחנו גם בודקים האם הן באמת חוששות מבני אדם, שזה מה שניסינו בעצם לכוון לכל אורך הדרך. ופחות או יותר, כשיש וי על כל הקריטריונים, אנחנו יכולים לגשת לכלובי כלום, לפתוח את פתח השחרור מבחוץ, להשאיר שם איזושהי תיבה שהם יוכלו לחזור בימים הראשונים ולקבל תמיכה של מזון ושל מחסה. וכמובן שאנחנו עוזבים את האזור ומאפשרים להם לצאת בזמנם, לצאת ולשוב, ובאמת לעזוב את השטח כשהן מרגישות מספיק בטוחות.